חיפשתי משהו מעניין בעיתון של היום שיתאים להם, והנה מצאתי משהו. יש כתבה, כן, יש כתבה לחלוק את הכאב ואת התקווה. חרון. בחדר קטן בדיור מוגן באבן יהודה, בין תעודות הוקרה וחלוש המשקיף אל הנוף, נפגשו שני עולמות. שעד לפני כשנתיים וחצי נראו רחוקים כמעט כמו שנות אורו. אביגדור נוימן, ב-94, ניצול שואה מפולין, ויונתן קולבן, 29. האחד ניצול מהתופת הנאצי, והשני ניצול ממסיבת הנובה. וואו. שמצאו חברות עמוקה ומשענת זה אל זה. יונתן נכנס לחדר, אביגדור קבל מתחבקים דקות ארוכות. אין ספק שיש כאן חיבור יוצא דופן. מי שיצרו את המפגש ביסוד השואה לשורד הטבע שמיני עצרת, רחל חיימוביץ', אשת תוכן, וניסים סלם, איש פרסום. לפני שנתיים הם הפגישו 4 זוגות של שורדים, כאלה בתעודות המפגשים לא חודשים ארוכים. ובקרוב, באוקטובר הקרוב, לציון השנה השישית לטבח, יצא סרט תיעודי